תיזהר, תיזהר. חבר'ה, תפריטו, נו באמת. בסדר, אתה תגיע, מסוכן! רגע, רגע, הוא עוצר אותך, ואז לא מסתכל! הוא עוצר, טוב! פתח את הדלת! פתח את הדלת, יבן זונה, פתח את הדלת כבר! פתח לו, פתח לו, שירה! אין את הדיים שלך, פתח את הדלת! לא מעניין אותי, פתח את Горячий зразки, парни.